אני יכול להגיד עם יד על הלב שאין יום שהוא לא עובר לי בראש, כאילו. אין יום. מהיום שהוא נהרג. נראה לי גם שליאור היה כאילו בחבר'ה הדבק שמאחד כזה בין כולם. הכל ממשיך כהרגלו, והוא פשוט לא שמה. לא פה, לא איתנו. החיים שלי ממשיכים ויש עוד מימד של זמן. אנשים כמו ליאור אין כאלה. בן אדם מיוחד. מתגעגעת, זיכרונות טובים ומתוקים ומצחיקים. לא יודע איך להכיר את זה. אתה חסר לי מאוד. הייתי רוצה שידע שאני מצטערת. בדיוק התקשרתי לאמא שלי, היה איזה, אני יודע, איזה 10-11 בבוקר, משהו כזה. ואז היא אומרת לי, מה קורה? וזה, אשכנזי בדיוק פה שואל עליך. ככה אמא שלי הייתה קוראת לליאור, הוא בדיוק היה אצלי בבית, גם קופץ בלי התראה, ככה היה מערכת יחסים בינינו כאילו. ואמרתי, טוב, אני חוזר עוד כמה שעות, אני אדבר איתו. חזרתי מהבוק במלח, חזרתי כאילו לחולון, ככה התארגנתי על עצמי, יצאתי לכיוון המבורגראנץ', כמובן לא היה לי טלפון, אז זה טלפון שקלים. התקשרתי לה, מה קורה? בסדר, איפה אתה? אז הוא עונה לי, בצבא. אמרתי לו, טוב, יאללה ביי, וניתקתי את הטלפון. ויום למחרת, כאילו, קמתי בבוקר, פתחתי את העיתון, אני זוכר שהייתה איזושהי ידיעה על ישראלי שנהרג בעזה. לא היה כתוב על חייל, היה כתוב על ישראלי. זה לא נכון להגיד שכאילו הרגשתי משהו, אבל משהו היה כזה מוזר באווירה, ואז היה טלפון. ואז עליתי על הטלפון ואורית הייתה בטלפון, והיא אמרה לי שליאור נהרג, כאילו. אני זוכר את התחושת, כאילו, הדבר הראשון שאמרה לי בראש זה התחושת החמצה, כאילו, של איך פספסתי אותו. התחלתי לראות אותו, כאילו, כי מה זה חולון לדבר צד זה? כל השנייה, וזה היה התכנון, כאילו, של לפגוש אותו. ואני זוכר את התחושת החמצה, כאילו, שאין ספק שהיא מלווה אותי עד היום. זה כאילו הזיכרון האחרון שלי מליאור, כאילו, זה קצת ילווה אותי כל החיים, כאילו, בתחושה חמוצה כזאת. אורית התקשרה בבוקר, ואמרה לי שליאור מת. לקח לי בערך 3-4 שעות, לא יודע כמה, עד שקלטתי את זה, ובדרך הזאת לוקחים אותי למחסום, הייתי בכלל בבסיס אחר, ושואלים אותי מה קרה, ואני פשוט אומר להם, חבר שלי מת, כאילו, אני אפילו לא יודע על מה אני מדבר. מקצה אחד לקצה שני, ומנסה לעשות 1+1, להבין בכלל על מה מדובר, ושום דבר לא קרה. לא היו דמעות, לא היה כלום, לא הייתה הבנה. נכנסתי לאוטו שאח שלי הגיע, נסענו. אח שלי מנחם אותי בלי סוף, אני עדיין לא מבין על מה יש לנחם. אמא שלי התקשרה. גם עם ניחומים, תהיה חזק. ובזמן שאני מדבר איתה, השעה התאפסה. וברדיו התחילו חדשות. ואח שלי הגביר את הרדיו, והשדרן פתח בסמל ליאור זיו, נהרג אתמול פעולה ברפיח. הכל פתאום שקע. ישבנו ודיברנו, והוא נסע ליחידה. והוא אמר לי, יום ראשון אני יוצא לרגילה, אז ניפגש. ואמרתי לו, סבבה, סגור, יום ראשון, אני ואתה, בית קפה. אני זוכרת שגם עוד רציתי לעשות רסטות בשיער. והוא אמר שהוא יבוא איתי, וגם אם זה יהיה מכוער, הוא עדיין יאהב אותי. וזהו. ולא היה יום ראשון. אני זוכרת אחרי שבוע או משהו כזה, מימי באה ואמרה לי, את זיווה? אמרתי לה, כן. אז היא אומרת לי, רק רציתי שתדעי שהיה רשום בפנקס של ליאור להיפגש עם זיווה ביום ראשון. וזה שבר לגמרי. אני זוכר בגדול שהוא היה בן אדם מאוד שמח, ילד מאוד שמח, לא בן אדם אפילו, ילד מאוד שמח.
קשה לי להיזכר בדברים עצובים שהיו לו. לרוב זה דברים עצובים שאצלי היו, והוא איפשהו לא ניסה, הצליח גם לשמח, לעזור. זו הייתה תקופה שאני הייתי בצבא, היינו בצבא, וזה יום אחד שהייתי ממש בדיכאון שם, ובאמצע הלילה, אחרי חצי שעה, הוא פתאום מגיע. הצליח להגניב אותי דרך הש"ג, ולקח אותי לשתות בירה. והחזיר אותי. שהבסיס שלי היה רחוק מחולון. הוא לא הסתכל על העניין הוא פשוט הרגיש משהו לא טוב, הוא הגיע. לא עניין אותו המרחק, לא עניין אותו הזמן. פשוט לעזור לחבר. מתנה באמת כל יום שהייתי איתו, ובאמת שזה היה, באותה תקופה היינו בשיח חברות שלנו, שנקטעה. וממש לא הוגן, לא בסדר, איך שהדברים ככה קורים פתאום. לא יודעת, אני לא חושבת שיש יום שאני לא חושבת עליו באיזושהי סיטואציה. יש כל מיני דברים שהם כל הזמן מזכירים לי אותו. אם זה נוסעת באוטו, אז אני זוכרת שהוא אמר לי, אורית, כשאת נוהגת, אל תשימי יד על ההילוכים, אל תשימי יד על האמברקס, שום דבר, ידיים על ההגה. כל הזמן חושבת על זה, אם אני במקרה שמה את היד על עמוד הילוכים לידי, פתאום אני שומעת את ליאור אומר לי, לא, אורית, את לא יכולה לשים שם את היד. ואחד הדברים האחרונים שהוא אמר לי זה, אף פעם אל תצעקי על אמא שלך, אף פעם אל דברי עליה לא יפה. וגם זה תמיד איתי, את יודעת, שאמא שהיא טיפה אומרת משהו שקצת מרגיז אותי, אני שומעת את ליאור אומר לי, אורית, אמא זה דבר ראשון. הייתי רוצה להגיד לו שאנחנו אוהבים אותו מאוד, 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 שהיה כל כך הרבה מהחיים, כל כך הרבה שלנו, וכל כך מעניין אותי לדעת איפה היינו, אם הוא היה פה, איפה הוא היה, אם הוא באמת היה נוסע לארצות הברית, ללמוד מוזיקה, זה היה החלום שלו, לנסוע, ללמוד טופים כמו שצריך. וזהו, ים של זיכרונות יש לי. הייתי כל הזמן עם ליאור, בתקופה ההיא, כל הזמן עם ליאור. שנים שהיינו כל יום ביחד, כל יום היינו יושבים עד הבוקר, מדברים, לא יודעת, היינו ישנים אחד אצל השני, היה אינטנסיבי. כאילו, איבדתי את בן אדם הכי קרוב. היינו מאוד שונים אחד מהשני, וליאור היה לו את התכונה הזאת, כאילו באמת, הוא היה כאילו השתלבות של כולם, והוא באמת גם כזה איחד בין כולם וליקד אותנו. הרבה שנים אחרי, מה שעדיין מאחד אותנו בתור חבורה דאז, אם אפשר להגיד את זה ככה, זה ליאור. המפגשים העיקריים שלנו זה בימי הזיכרון, או בבית הקברות, או אצל מימי ודוד. וזה עצוב כל כך שכאילו כל אחד גודל. כולנו הלכנו ללמוד, לעבוד, גדלנו, התחתנו, ילדנו, וליאור לא שם. הרבה זיכרונות על חברות טובה, חברות אמת, משהו באמת נדיר. מישהו שדואג ותומך ומלווה ומפרגן. אני זוכרת שבצבא ליאור בא עם טלי יונגר, הם באו עם שתי לאפות, כולם חיילים ורעבים, אז הלכנו לאכול את זה בצד, שלא יבקשו ביסים. וזה החבר כמו אח, זה ההגדרה שלי. יוצא לי הרבה פעמים לחשוב איזה יופי אם הוא היה היום חלק מהחיים שלי, כאילו היום גם מסתכלים על דברים בצורה, מעריכים היום דברים בצורה אחרת. זה לא שפעם לא הערכתי אותו, ברור שכן, אבל היום אני אומרת כאילו וואו, איזה בן אדם נפלא, איך הוא יכול להיות חבר ממש טוב שלי היום. הוא באמת מישהו שהייתי ממש רוצה בחיים שלי. בן אדם עם נתינה והקשבה
בן אדם מאוד חכם ואינטליגנט, כלומר, היו לו כל מיני רעיונות מטורפים וחשיבה מאוד מיוחדת, והוא חשף אותי להרבה מאוד דברים והרבה מאוד כיוונים בחיים. בן אדם מאוד שאפשר להישען עליו, שהוא תומך, שהוא חבר טוב לכולם, כל החברים שהיו לו והיו לו כל כך הרבה, כאילו תמיד היה לו את הפינה החמה הזאת לכל אחד. הייתי רוצה להכיר אותו קצת יותר מקרוב. כאילו ההיכרות המהותית שלנו באמת הייתה יותר בצבא. כי הייתי ממש רואה אותו כמעט כל יום, וזה היה גם פתאום זיכרון מהבית כזה, כאילו בצבא שלו. אז הייתי כאילו, היה לנו מין רגע כזה, תמיד היה לו את בדובר צה"ל יש כזה מין תווית כזאת של דובר צה"ל, אז תמיד הייתי צוחקת ואומרת לו, למה לי אין כזה? כאילו, זהו, למה את רוצה שיהיה כתוב? פקידה? אני תמיד חושבת במפגשים שלנו, כאילו, או כאילו, אם הוא היה רואה אותנו, ומה הוא חושב, אני לא יודעת. אני חושבת שפעם ראשונה שראיתי את ליאור, זה היה בבית של חברה מהכיתה אחר. אני עברתי לבית ספר חדש מבחינתי, אז בחורה היחידה שהכרתי אז, זה ליאור בר, זה ליאור, יופי. בתוך אולי 5 דקות הוא בא והתיישב עליי, ואני כזה, סליחה, מי אתה בכלל? כאילו. ואז פשוט אמרו לי שכאילו זה ליאור, זה תכירי. כאילו מבחינתי בראש שלי כל הזמן מוכרחה, אז כאילו אני איפשהו תמיד מדברת אליו, תמיד מספרת כאילו אתה פה ואתה רואה מה קורה. כל הזמן כשאני שומעת את השיר של שרית חדד, כשהלב בוכה, זה שיר שמאוד מאוד, כלומר, כששרתי אותו בטקס שעשינו לכבודו וראיתי את מימי ודוד מולי, פשוט התחילו לבכות באמצע השיר, וגם אני כזה עצרתי ולא יכלתי, ואז פשוט ראיתי את ליאור מולי. הזמן גם מרפא, אבל הזמן גם גורם לך להבין שלא משנה מה, לא משנה מה תעשה, לא משנה כמה תתקדם, תצליח, תעבור דברים. הכאב אף פעם לא עובר. ובחוץ עכשיו שקט הכל, בראשי המחשבות רצות, יש גם רגעים כאלה מעלים בי זיכרונות, איש אינו עוצר את השעון, אני מתבגר בסוף כל יום, מין חיפוש מתמיד קבוע, מנסה למצוא את הטוב. היו ימים זרחתי כמו האור, היו ימים קבעתי בשקיעה, היו ימים כמעט עבדתי, היו ימים של אהבה. כל אותם הרים של פחד ואגם גדול של חלומות, החברים שנשארו לי, חברים של זיכרונות, בלילות בהם נמחק חלום, בלילות שנכתבו שורות, את הצחוק המתגלגלות ואת מלח הדמעות, ואת מלח הדמעות.
את התרמיל, את הג'ינסים האחורים שנקראו בזמנים הכי יפים. בוא ניקח את העצים ללהבה שחיממה כל כך הרבה לילות קרים.